הכל פרוץ. תגיד לי, איזה קטע. מה עם פרחים? לא הייתם לי משך פרחים כבר ליום הולדת? פרחים? כן. אני מדבר איתך על יום הולדת, על דודים, דודות, טקס פתיחת מתנות. מספיק הפתיחות שעשיתי שנה שעברה עם הנר הריחני שקניתי. וואלה. אתה זוכר? תגידי לי, כמה עולה זה בבקשה? 20 שקלים. אני אומר לך שאני לא רוצה פרחים. לא, בשביל אמא שלך, תירגע. כן. אז למי זה? יפה, לא? למי לא? למי זה? זה פלסטה לרגטו. למסטה מילביטו. למי זה, נו? טוב. חנקן מים לשולחן 6 וחשבון לשולחן 2. שולחן 10, עוד תסביר. אז תסבירי להם. לא מבינה בעצמי. אז תמציאי. שלום. שלום. האמת היא שאני מתלבטת בין מספר 17 ל-23 בתור מנה ראשונה. כן. מה את ממליצה? 17, מצוין. את חושבת שזה עשיר מדי? למה עשיר? זה מאוד קל, קליל כזה, שמח. מרק בצל. בצל. קל, פריך. זה סלט קיסרי. קיסרי, מצוין. זה סלט נהדר, זה עם עגבניות, זה עם חסה, זה עם מלפפונים אולי, קרוטונים. לא משנה, מה זה יש רוטב מיוחד מאוד. נשמע מעניין? כן, זה מאוד מעניין. סלט קיסרי סלט בשבילי? קיסרי, מצוין. תגיד לי, בסלט קיסרי יש מלפפונים? מה? סלט קיסרי? כן. סלט קיסרי קיסר, התכוונת. קיסר. יש או אין? קחי מהם בבקשה הזמנה. גלית, תעשי לי טובה, תטפלי בשולחן 13. זה